היו חבר'ה פה למטה שירו בו, לא? היו חבר'ה בכל הכיוונים. לא, השאלה אם ראית אותם. הנה, הנה, הנה. נורת, נורת. תוציא, תוציא. כן, הוא נעלם שם. אוו, שיט, מאיפה זה הגיע? מאיפה זה? יש! הורדתי מישהו עם גרנייד. לא יודע איך, אבל הורדתי אותו. מינורת, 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 שימו לב. עוד אחד פה מימין? יש פה חבר'ה באים 250. אחד הפלתי. הוא בא מ-240, שנייה.